שתיכן עשיתם נזק לכל המשפחה. אתה אומר לעצמך, בונה, לאן הגענו? עכשיו בטח, עבר אחר, מה? יעקב כועס, אחותי, ילדי, יאסי, תפסיקי לריב עם הגיסות שלך, מה יש לכם? מאמי, אני לא רעה בחיים. מאיה, את איזה צד? רק יעקב יסבר את העניין. מה זה, יעקב זה שולחן הבוררות? יעקב, אתה בא בטענות לאדם הלא נכון. יעשה! רגע! שהשתתפתי בו. בוזגלוס, עונה חדשה, שני עד רביעי ב-8:30, ב-YES Comedy וב-YES VOD.